ערב טוב לכולם, אני לירז, אני מהדוברות של בית החולים ואחראית על קשרי קהילה. אנחנו מקיימים הרבה הרצאות פרונטליות בדרך כלל לקהילה, ועכשיו מאז הקורונה התחלנו גם לעבור לזום ולפלטפורמות אחרות שמאפשרות לנו להמשיך ולקיים את המסורת. היום לכבוד יום האישה החלטנו לארגן פאנל נשי בנושא גיל המעבר, שבעצם אנחנו נחלק את זה לשלושה תחומים עיקריים, שזה הפן הרפואי, הפן הנפשי והפן המיני. שכל אחת מהמומחיות שלנו בהלל יפה, כמובן, תציג את עצמה ותתייחס מההיבט שלה. אז יש לנו את... לא שומעים. אתם שומעים אותי? לא שומעים בכלל. לא שומעים? אני שומעת. שומעים מצוין. שומעים מצוין. שומעים מצוין. פשוט יש אנשים שמחזיקים את המיקרופון פתוח ושומעים את רעשי הרקע שלהם. אוקיי, אז תשומת לבכם. אז איתנו, מי שבעצם יעבירו את הפאנל מכל ההיבטים, אז יש לנו את דוקטור רנת ריינס קרמל, שהיא רופאה בכירה במחלקת נשים אצלנו. יש את דוקטור אפרת סיטי אליפז, שהיא מנהלת מערך בריאות הנפש, ואת מירי קרייזמן, שהיא פסיכותרפיסטית ומרפאה, מטפלת במרפאה לבריאות מינית אצלנו בהלל יפה. אם יהיה איזה שהם שאלות, אני מניחה שיעלו בפני ההרצאות, אתם מוזמנות לרשום את זה בצ'אט, אני ארכז את כל השאלות, ובסיום... של הפאנל אנחנו ניתן את הזמן לענות, כל אחת יתייחס מהתחום שלה לשאלות הרלוונטיות. אז הראשונה שאנחנו נתחיל איתה זה דוקטור ריינס, שהיא בעצם תדבר על הפן הרפואי שבה כל ההשלכות של גיל המעבר. זהו, תהנו. עוד שנייה, הנה אני מעלה את המצגת. אז ערב טוב לכולם, ובעצם מה שאני אפתח את הערב הזה, רק אם אפשר כולם כולם לשים על מיוט בבקשה, דנה, לירז, אתם יכולות לדאוג מיוט אול, בסדר? אז אני אפתח את הערב הזה ב... בהיבטים הפיזיולוגיים והרפואיים של גיל המעבר. שנייה, לא עוברת לי המצגת. עשית מיוט גם למרצה. לא שומעים. לא שומעים את המרצה. אוקיי, שומעים עכשיו? אוקיי. אז רק שימו מיוט על כולם, כי בגלל זה זה קופץ כל פעם. אז גיל 0 עד 14 זה גיל הילדות, זה הגיל שבו בעצם אין עדיין וסת, טרום הווסת, אסטרוגן ופרוגסטרון בגוף הילדה נמוך. גיל הפוריות בערך מגיל ככה, 12 עד גיל 40-45, גיל הפוריות שבהם יש לנו מחזורים ובסתות והאסטרוגן והפרוגסטרון גבוהים. פרימנופאוזה זה הגיל שבערך בין גיל 40 ל-50, זה הגיל שבו מתחילות תנודות בהורמונים, מחזורים בלי ביוצים, לקראת המנופאוזה סביב גיל ה-45-50 ומעלה, שאז האסטרוגן והפרוגסטרון בגוף נמוכים. מבחינת תוחלת החיים, אז אנחנו שמים לב ויודעים שתוחלת החיים בעולם המערבי בעיקר הולכת ועולה, כשנכון לשנת 2019 בישראל תוחלת החיים הממוצעת היא 84 שנים לנשים ו-80 שנה לגברים, ואם אנחנו עושים את החישוב הכללי, אז אם גיל המנפאוזה בעצם נשאר באותו בערך סביב גיל ה-50, יש הרבה הרבה יותר נשים שנמצאות וחיות מעבר לגיל המנפאוזה.
והמספר הזה פשוט הולך ועולה. אז בשנים האחרונות, בין שנת 90 לשנת 2014, אחוז הנשים בנות ה-50 פלוס עלה ב6% באוכלוסייה. ובעצם נשים מעל גיל 50 מעוות בערך שלישות מאוכלוסיית הנשים במדינת ישראל. בזמן בחיים העובריים, המספר הביציות והזקיקים הוא הכי גבוה, כשבזמן הלידה מספר הביציות והזקיקים בעצם הרבה יותר נמוך כבר מהשיא בחיים העובריים, ולאורך השנים מספר הביציות והזקיקים הולך ויורד, כשבעצם בגיל 50 פרקטיקלי המספר הוא נושק לאפס, וזאת בעצם הסיבה שבסופו של דבר המחזורים מפסיקים והאסטרוגן והפרוגסטרון בעצם כבר לא קיימים. אז אנחנו מגדירים מנופאוזה כהפסקה קבועה במחזורי הווסת מעל לשנה. הגיל הממוצע של הופעת המנופאוזה זה בין גיל 48 ל-50 שנה, כשהטווח התקין הוא בין 45 ל-55 שנים. והמאפיינים הקליניים זה בעצם הפסקה בתפקוד השחלתי, חסר של אסטרוגן ופרוגסטרון, זה שני ההורמונים העיקריים של הפוריות, של האישה. מספר הזקיקים הוא נמוך, והביטוי לזה במעבדה הוא AMH נמוך ו-FSH גבוה, אלה שני מדדים, אלה שני הורמונים שאנחנו בודקים במעבדה, והם בעצם מוכיחים שבעצם המנופאוזה הגיעה. כשל שחלתי מוקדם, מוגדר כהפסקה של פעילות השחלות מתחת לגיל 45 באופן טבעי. השכיחות היא בערך 1% מהאוכלוסייה מתחת לגיל 40 ו-5% מתחת לגיל 45. כשהפסקת הפעילות השחלתית היא מתחת לגיל 40, ששוב זה 1% מהאוכלוסייה בערך, אז אנחנו מדברים בעצם על כשל שחלתי מוקדם שדורש ברור. הנשים האלה שמתחת לגיל 40 מפסיקה הווסת, בעצם חשופות לכל התסמינים המנופאוזליים ולכל המחלות שמתגברות ומופיעות אחרי הפסקת הווסת ובמנופאוזה, ובעיקר מחלות לב ואוסטאופורוזיס. כריתת שחלות בגיל מוקדם, למשל נשים שנשאות לגן BRCA ובוחרות לכרות את השחלות בגיל מוקדם יותר, חשופות גם הן בעצם לכל התסמינים המנופאוזליים ולהתגברות של המחלות המנופאוזליות. שנייה. בעצם הרצפטורים הקולטנים לאסטרוגן נמצאים בכל הרקמות בגוף שלנו, ולכן אסטרוגן משפיע על כל האיברים ועל הפעולה שלהם. אם זה על מערכת הלב וכלי הדם, על המוח, כבד, מחלות, כל הנושא של שתן ומערכת השתן, מערכת העיכול, האור שלנו, כל המערכות בעצם יש בהן קולטנים לאסטרוגן, וכולן בעצם מושפעות מאסטרוגן, והפעילות שלהן היא קשורה באסטרוגן. ולכן, הסימפטומים האופייניים בגיל המעבר הם סימפטומים רבים מרובים, ובעצם חולשים על כל מערכות הגוף. אז קיימים הסימפטומים הסומטיים, כאבי פרקים, סחרחורות, כאבי שרירים, הפרעות שינה, סימפטומים וגינליים, נרתיקיים, וסימפטומים אורולוגיים של מערכת השתן, סימפטומים וזומוטוריים שהם המפורסמים ביותר, זה גלי החום, עם או בלי הזעות לילה, עם או בלי דפיקות לב, תפקוד מיני, ירידה בחשק המיני, יובש נרתיקי, כאבים בקיום יחסים, שינויים באור ובתחושות הריח, וסימנים נפשיים למיניהם כמו דכדוך, דיכאון, חרדה, ירידה באנרגיה ובחיוניות, שינוי בתדמית הגוף, ירידה בתפקוד בעבודה, כל הדברים האלה בעצם הם סימפטומים שמאחדים ובעצם שולטים בכל המערכות של הגוף שלנו, כי בכל המערכות יש את הקולטנים לאסטרוגן, כמו שאמרנו. אז אם אנחנו מסכמים את הסימפטומים של גיל המעבר בצורה קצת יותר חביבה, אז זה איצ'י ביצ'י, סוואטי, סליפי, בלוטד, פורגטפול וסייקו. זה בעצם שבעת התסמינים העיקריים של גיל המעבר. המצגת שלך על אותו שקף צריכה להעביר. עבר? קשר שחלתי מוקדם עדיין. רגע. רוצים לראות הגמדים. נכון, בדיוק. שנייה, עכשיו? לא, עדיין זה לא. אז מה קורה פה? שנייה, רגע. אני עושה סטופ שייר וחוזרת את השנייה.
דוקטור ריינס, יש לך גם את ה-PDF, את יכולה לפתוח אותו. עכשיו? כן. בוא, יפה. אז הייתה פה תקלה קלה. היינו ברצפטורים לאסטרוגן, שבעצם נמצאים בכל רקמות אטומים, שבעצם קשורים לכל המערכות שמעורבות וקשורות לביטוי של רצפטורים לאסטרוגן. ושבעת הסימנים העיקריים של גיל המעבר, itchy bitchy sweaty sleepy bloated forgetful ו psycho אז קל לזכור. שיעור הנשים שסובלות או סבלו מגלי חום, מעל 50% בגילאי 45 עד 70 סבלו או סובלות מגלי חום, ושני שליש מהן, מהנשים האלה שסובלות, ברמה בינונית עד קשה, כלומר רמה שצורכת טיפול, זה הרבה. איבוד הכנסות והעלות הכספית האדירה עקב גלי חום בגיל המעבר, אז בארצות הברית יותר ממחצית ממשרות ההנהלה והתפקידים המקצועיים מאוישים על ידי נשים, ונשים שנכנסות למנפאוזה בממוצע בגיל 50, בעצם נמצאות היום בשיא פריחתן. אם פעם בגיל 50 אפשר היה להגיד על אישה שהיא נכנסת בעצם לגיל הזדקנות, היום נשים בגיל 50 הן נשים פעילות וחוות את שיא ההצלחה והתפקוד בעבודה ובחיים בכלל. והסימפטום השכיח ביותר של תופעות גיל המעבר, שהוא גלי חום, בדרך כלל לא מטופל, וקשור לפגיעה בעבודה, היעדרות מעבודה, ופנייה למערכת הבריאות בשכיחות גבוהה ובעלות גבוהה. אז ביקורים רפואיים בגלל גלי חום, לפני המנפאוזה, כלומר בלי גלי חום, ועם גלי חום, תראו, יש עלייה של בערך 121%, וביקורים רפואיים מכל סיבה שהיא, גם הם עולים ב-82% בגיל המנפאוזה עם גלי חום. היעדרות מעבודה שקשורה בגלי חום עולה ב-89% בנשים שיש להם גלי חום ולא מטופלות, והיעדרויות מכל סיבה אחרת גם היא עולה בסביבות ה-60%. הפרעות שינה, אז נשים בגיל הפרי והמנפאוזה סובלות בערך מחצית מהן מהפרעות שינה, כש-60% בערך סובלות מהפרעות שינה בינוני עד קשה, או שני שליש בעצם. וסובלות מתסמינים נפשיים, אז בערך 40% סובלות מתסמינים נפשיים, כשבערך חצי מהן סובלות מתסמינים נפשיים קשים. אם אנחנו מדברים על שינויים מקומיים במערכת המין, אז בהנרתיק בעצם, שיש בו המון קולטנים לאסטרוגן, כשאין אסטרוגן בגיל המנפאוזה, רירית הנרתיק שהייתה לפני המנפאוזה מעובה עם הרבה כפלים, הופכת להיות מאוד מאוד דקה, כמעט לא קיימת, והכפלים בעצם נעלמים, כך שרירית רחם כזאת מנפאוזלית היא הרבה יותר מציקה, כואבת, רגישה, מגרדת. איך זה נראה בסכמה שהיא מגדילים במיקרוסקופ? אז זאת רקמה רירית של נרתיק שהיא תחת השפעת אסטרוגן, כלומר לפני המנפאוזה, וזאת רירית נרתיק במנפאוזה. הרירית היא הרבה יותר דקה והרבה יותר שבירה. מבחינת מערכת השתן, אז מערכת השתן גם היא סובלת מהיעדר אסטרוגן, האורטרה, הפתח של השופחה, מתרחב, הציפוי שלו מבפנים גם הוא נפגע, ובעצם חיידקים ממערכת העיכול יכולים לעלות אל מערכת השתן ולגרום פשוט לזיהומים חוזרים במערכת השתן. אז אם אנחנו מסכמים את הסימפטומים המקומיים, אז יובש נרתיקי, כאבים ביחסי מין, גירוי, עקצוץ, גרת וצריבה, דלקות חוזרות בדרכי השתן ובכלל בעיות במתן שתן, כל הסימפטומים האלה הם סימפטומים מקומיים שמפריעים במנפאוזה. מעבר לתסמינים המנפאוזליים האמיתיים שדיברנו עליהם, כל המערכות של נפגעות, המנפאוזה, היעדר האסטרוגן במערכת, בכלל הגוף, מייצה מחלות בכל גיל, כלומר כל מחלה בעצם שתבחרו, שנשארה מוגנת על ידי אסטרוגן לפני המנפאוזה, ברגע שהאסטרוגן מפסיק, ההתקדמות של המחלה מאיצה. אז למשל, שברים בצוואר הירך,
אנחנו רואים שככל שאנחנו מתקדמים בגיל, מעבר למנפאוזה, זה בערך הגיל הפרי-מנפאוזלי, פחות רואים פה עכשיו בשקף, אבל זה הגיל הפרי-מנפאוזלי, ואנחנו מתקדמים כאן למנפאוזה, ואנחנו רואים ששברים בצוואר הירך הולכים ועולים באופן משמעותי, שברים בחוליות הולכים ועולים עם התקדמות במנפאוזה, התקפי לב ממיתים ולא ממיתים, עולים באופן משמעותי מאוד, אקספוננציאלי כמעט, במנפאוזה, וסרטן שד גם הוא בעצם עולה, אבל בצורה הרבה יותר מתונה. אבל בעצם כל המחלות מואצות עם הכניסה למנפאוזה. כשאנחנו מסתכלים על ההערות של מחלות לב וכלי דם ביחס לסטטוס, לסטטוס המנפאוזלי, כן או לא מנפאוזלי, אז לפני המנפאוזה, סביב גיל 40, בלי מנפאוזה, השכיחות היא מאוד מאוד נמוכה, והיא הולכת ועולה כשהאישה היא במנפאוזה, אותו הדבר בגילאים המתקדמים יותר, השכיחות הכללית הולכת ועולה, אבל אם האישה היא במנפאוזה, השכיחות היא הרבה יותר גבוהה מאשר אישה שהיא פרמנפאוזלית באותו הגיל. אבני הדרך בזיהוי גורמי הנזק הבריאותיים לאורך השנים, ב-1960, אחרי מחקרים, יצאה הצהרה מפרמינגהם, מקבוצת פרמינגהם, שעישון סיגריות מעלה את הסיכון למחלות לבביות בשנת 1960. ב-61 הסתבר שכולסטרול ויתר לחץ דם נמצאו מעלים את הסיכון למחלות לבביות. ב-67 הפעילות הגופנית הוכחה כמונעת סיכון ומורידה את הסיכון למחלות לבביות והשמנה מעלה את הסיכון. בשנת 70 לחץ דם גבוה הוכח כמעלה את הסיכון לשבץ מוח. בשנת 76 הובהר שהמנופאוזה מעלה את הסיכון למחלות לבביות. בהמשך גורמים פסיכולוגיים משפיעים על מחלות לבביות וכו', כשבעצם בשנת 76 ברור לנו שהמנופאוזה היא גורם משמעותי בעלייה בסיכון למחלות לבביות. ככל שאנחנו מתקדמים בשנים מהמנופאוזה ומתרחקים מהווסת האחרונה, כלי הדם הולכים ונעשים קשיחים יותר ומתמלאים ברובד התרשתי, המחלה מואצת ככל שאנחנו מתרחקים מהווסת האחרונה. מבחינת התפקוד הקוגניטיבי, אז התפקוד הקוגניטיבי הולך ויורד, לא, כמובן שכל הנושא של גנטיקה מאוד מאוד משפיע, יש אפשרויות היום של שליטה בזה שהיא יותר טובה, אם אפשר לשים על מיוט בבקשה. נשים על מיוט בבקשה. אז השליטה היא יותר טובה, הוכח שאנשים שלומדים יותר ומעסיקים את המוח שלהם, לוקים פחות בהפרעה קוגניטיבית, אבל הירידה הקוגניטיבית לאורך השנים כנראה קיימת. אוסטאופורוזיס, דלדול של רקמת העצם, אז אסטרוגן שומר על הסידן בתוך העצם, וחסר אסטרוגן פוגע בעצמות, וככל שאנחנו מתרחקים מגיל המנפאוזה, ככה העצמות בעצם מדלדלות, אלא אם כן אנחנו באמת עושים מה שצריך כדי לשמור עליהן. אז עד עכשיו זה הסימפטומים, המחלות והדיכאון, אבל בעצם מה שכדי בעצם לטפל באישה, אנחנו קודם כל צריכים להבין שהתהליך הוא שכיח והוא טבעי, ואת לא לבד, כולן חוות את אותו התהליך ואת אותם הסימפטומים. מה שחשוב זה לקשר את הסימפטומים למנפאוזה, כי למשל, אישה שבגיל 53 פתאום התחילה לסבול מהמון דלקות בדרכי השתן, והיא עוברת בין הרופאים, ומרופא המשפחה לאורולוג, ורופא המשפחה נותן לה עוד טיפול אנטיביוטי, ועוד טיפול אנטיביוטי, ואז היא חוזרת שוב עם דלקת בדרכי השתן, כשבעצם צריך לקשר את זה למנפאוזה ולהבין שטיפול בנרתיק, טיפול מקומי פשוט בנרתיק, יכול לפתור את הבעיה ולמנוע את הדלקות בדרכי השתן. אז בעצם מה שאנחנו צריכים זה לראות את האישה בכללותה, להתחשב ברצונות, במחשבות, בחששות שלה, במחלות הרקע שלה, בגורמי הסיכון למחלות לב וכלי דם, בגורמי הסיכון לסרטן השד וכו'. ובעצם כשאנחנו לוקחים את כל הגורמים האלה יחד, אנחנו יכולים לתפור טיפול שהוא בעצם מתאים לאישה הספציפית הזאת, ואיזה טיפולים יכולים להיות מתאימים. אז הטיפול המקומי, אם הבעיה העיקרית, התלונה העיקרית היא נושא של מערכת המין והשתן,
אז טיפול מקומי יכול בהחלט לעזור. יש את הטיפול הלא הורמונלי של גינומונל. גינומונל זה ג'ל שבעצם יוצר חיפוי על הנרתיק ומגן עליו. וגיסן זאת גם אפשרות של טיפול שבעיקר לסיכוך ולהקלה על קיום יחסים. וטיפול מקומי יכול להיות טיפול מקומי הורמונלי, אסטרוגן מקומי יכול להיות או בקרם או בסטין או בתבליות וגיפם, כשהספיגה הסיסטמית של הטיפול הזה, של ההורמונים, היא ספיגה מינימלית עד אפס, ניתן לתת בכל גיל ועם כל מחלות הרקע, כי זה לא פוגע, הספיגה היא כמעט אפס. הטיפול צריך להיות ממושך לאורך כל החיים, כי הפסקה תגרום להישנות של האטרופיה, של רירית הנרתיק הדקה והמציקה. טיפול מקומי נוסף, DHEAS, היום אפשר לקבל אותו בקרם, מורחים אותו על הירכיים הפנימיות, והוא בעצם עוזר גם בעלת החשק המיני וגם בסיפוק מיני. טיפול סיסטמי, אז טיפול סיסטמי יכול להיות לא הורמונלי, ישנם תכשירים שונים, כובע שחור, סויה שהוא פיטואסטרוגן, סימידונה הוא תכשיר של פיטואסטרוגנים שסימפטומים מנופאוזליים סיסטמיים, לא מקומיים של הנרתיק, אלא סימפטומים סיסטמיים קלים, בהחלט הסימידונה יכול לעזור. אנטי דפרסנטים, כלומר כל ה... ודוקטור פרט סיטית תרחיב על הנושא, יכולים בהחלט להקל על הסימפטומים הסיסטמיים, במידה ואי אפשר לתת טיפול הורמונלי. ורפואה משלימה, דיקור, רפלקסולוגיה, בהחלט מקלים סימפטומים סיסטמיים של המנפאוזה. אז איזה הורמונים אנחנו נותנים? אנחנו נותנים טיפול הורמונלי סיסטמי שמכיל בדרך כלל אסטרוגן ופרוגסטרון. האסטרוגן מטפל בסימפטומים, והפרוגסטרון מגן על רירית הרחם מסרטן. כשאישה שאין לה רחם בעצם לא צריכה לקבל פרוגסטרון אלא רק אסטרוגן, והטיפול ההורמונלי מטפל באופן מאוד יעיל בתופעות הסיסטמיות והמקומיות. למה אנחנו מפחדים מהורמונים? אז עד שנת 2002 כל אישה פרי מנפאוזלית טופלה בהורמונים, מנפאוזלית קיבלה הורמונים. ב-2002 יצא מחקר ה-WHI שמצא עלייה במחלות לב וכלי דם ואירועי מוח וסרטן שד באופן חריג בנשים שקיבלו הורמונים. הטיפול בהורמונים בעצם הופסק לחלוטין, ונשים כמו אש בשדה קוצים, השמועה התפשטה ונשים פשוט פחדו מנטילת הורמונים. באנליזה מחודשת של הנתונים, כשהם בדקו בעצם את החתכים של גילאים, של האנשים עם מחלות רקע למיניהם, עם קרישיות יתר, עם מרחק מהווסת האחרונה, יתר לחץ דם, סכרת, עישון, היסטוריה של מחלות לב וכלי דם, כשהם עשו את הריבוד נתונים הנכון, הסתבר שמדובר בטעות, ובעצם הנשים שקיבלו הורמונים כשהן קרובות לגיל הווסת האחרונה, כשנשים צעירות בלי גורמי סיכון ובלי מחלות רקע, הנתונים האלה בעצם לא היו נכונים. ובעצם כיום אנחנו מטפלים טיפול לסימפטומטיות בלבד, אנחנו לא נותנים טיפול מניעתי, אנחנו נותנים את הטיפול קרוב לסיום הווסת, ובעצם אמורים לתת עד 5 שנים, אבל אישה שרוצה להמשיך את הטיפול מעבר ל5 שנים, היום אנחנו כבר יודעים שאין עם זה בעיה, אישה שהיא על טיפול, הטיפול הוא טוב לה, והיא מרוצה ממנו ולא רוצה להפסיק, זה בסדר להמשיך הלאה את הטיפול. במידה ומחליטים להפסיק את הטיפול, ההפסקה צריכה להיות הדרגתית. ועם טיפול טוב, זאת יכולה להיות התוצאה. ואני סיימתי. תודה רבה לדוקטור ריינס. אנחנו עוברים לדוקטור אפרת סיטי אליפז, מנהלת מערך לבריאות הנפש. תודה רבה. סליחה, השאלות הן בהמשך. כן, כן, אני רושמת את השאלות, אתם מוזמנים לרשום בצ'אט, ובסוף ההרצאות אנחנו נתייחס אליהם. דוקטור סיטי, לא שומעים אותך? כן. עכשיו. אוקיי.
רואים את רואים את המצגת? כן, הכל בסדר. טוב, אז שלום לכולם, אני דוקטור אפרת ציטי, אני מנהלת המערך הפסיכיאטרי בבית חולים הלל יפה. ואם לא היה לכם מספיק עד עכשיו עם כל הכיף הזה, אז אני אדבר על התופעות הנפשיות של גיל המעבר. כשאני מדברת על גיל המעבר, למעשה אני מתכוונת לתקופה שנקראת הפרימנופאוזה, כלומר, התקופה שבה לאט לאט הגוף הולך ומאבד את הסדירות של המחזורים, ואנחנו נכנסות לאט לאט לגיל המנופאוזה. אז כל מיני דברים קורים, כמו ששמענו מאוד יפה עד עכשיו, ונראה מה קורה לאישה. קראתי לה מלכה, כיוון שכולנו מלאכות, נכון? מלכות, סביב יום האישה. אז זו דוגמה לאישה בת 56 שמופנית למרפאה לבריאות הנפש על ידי רופאת נשים שלה בגלל סימפטומים של חרדה ושל גלי חום מזה מספר חודשים. בשנתיים האחרונות יש לה כבר מחזור שהוא לא סדיר, ובזמן האחרון הווסת האחרונה שלה למעשה הופיעה 9 חודשים לפני הפנייה. למה זה חשוב? כי בעצם אמרנו שמנופאוזה זה שנה, זה... אז היא בעצם עדיין בפרימנופאוזה, והיא בעצם פרימנופאוזה בכל בוקר שהיא קמה, עם רעד ועם כאבי בטן, ופחד לא ספציפי. כל זה נמשך כמה דקות בבוקר, ואחר כך, לאורך כל היום בעצם יש לה דאגה ומתח, מאוד סובלת מזה. בנוסף היא גם מתארת שיש לה גלי חום, שמחמירים את החרדה שלה, וגם מוחמרים בזמן החרדה, הגלי חום. היא מרגישה עצובה, היא פחות נהנית לעשות דברים, אבל אם תשימו לב, היא שוללת מצב רוח ירוד באופן מתמשך, זה אומר שהיא לא ממש דיכאונית, אבל היא לא ממש נהנית גם מהחיים כמו פעם. בנוסף, אם זה לא מספיק, אז גם יש לה ירידה בזיכרון לטווח קצר, אבל היא מצליחה לתפקד בעבודה בסך הכל בסדר, מבחינה קוגניטיבית. היא מספרת שכמה דברים קרו לה בזמן האחרון, גם עברה דירה יחד עם הבעל לאזור אחר, אבא שלה הובחן כסובל מפרקינסון, הבת שלה התחתנה, היא מאוד מודאגת מהנושא של ההזדקנות, מאיך שהיא נראית, איך היא משתנה, היא מפחדת ממחלות, היא יודעת שבגיל המעבר יש גם מחלות שהולכות ונהיות יותר ויותר משמעותיות. עכשיו, כל זה מדובר על אישה שבעבר לא היה לה לא דיכאון, לא טיפול פסיכיאטרי ולא שום דבר כזה. עכשיו אני אגיד ככה כמה מילים באופן כללי על חרדה, לפני שנחזור ונחשוב על מה קורה למלכה. אז קודם כל, מה זה בכלל חרדה? כשאנחנו מדברים על פחד, כולנו יודעות מה זה פחד וכולנו מפחדות לעתים, וזה בעצם תגובה לגמרי נורמלית לגירוי מאיים. כל אחת שתלך ברחוב ותראה אריה או דוב מתקרב אליה, תגיב בפחד, זה מאוד מאוד הגיוני. ואנחנו גם נרגיש איזושהי עלייה בדופק ותגובה פיזיולוגית שאנחנו נרצה או לברוח או לפעמים להילחם, וזה פחד. חרדה לעומת זאת זה גם איזשהו סוג של תגובה נורמטיבית, עם איזושהי ציפייה לאיום שיגיע בעתיד. אנחנו נרגיש מתח בשרירים, יכול להיות שאנחנו נימנע מדברים מסוימים בגלל חרדה, בגלל הפחד מהאיום העתידי, אבל כל הדבר הזה יכול להיות שהוא גם לגמרי עוזר לנו בחיים, וגורם לנו להתמודד באופן תקין סביב דברים שעלולים לאיים עלינו. התקף חרדה בעצם מתבטא גם פיזית, ותכף אני אגיד קצת יותר איך, גם רגשית וגם מחשבתית, וזה, התקף כזה יכול להופיע בכל מיני הקשרים. מתי אנחנו אומרים שיש בעצם הפרעת חרדה? הפרעת חרדה זה כשהחרדה היא מוגזמת, כלומר אין איזשהו גירוי או משהו ספציפי שבגללו יש את התגובה הזאת הפיזיולוגית, זה גורם למצוקה ולהפרעה בתפקוד. בכלל, כל הפרעה נפשית יכולה להיות איזושהי תגובה טבעית במצבים מסוימים, כמו למשל דכדוך,
שהוא תקין, וכל אחת מאיתנו לפעמים מדוכדכת, אבל דיכאון, זה, אנחנו נגיד כשזה גורם למצוקה ולהפרעה בתפקוד. אז מה הם בעצם הסימנים של התקף חרדה? אנחנו נרגיש בחילה, אנחנו יכולים להרגיש, ותשימו לב איך זה מתחבר, תחושה של חום פתאום בגוף, הזעה, רעד, כל מיני נימולים, סחרחורת, דפיקות לב, הדברים האלה הם בעצם חלק מהתקפי חרדה, וכל זה זה חלק מתסמונת שיכולה להיות מאוד מאוד דומה לתופעות הווזומוטוריות, ולכן זה יכול לעתים לבלבל, ופעם אפילו חשבו שגלי חום וחרדה זה בעצם סוג של אותה תופעה, מה שאנחנו יודעים היום שממש לא. אז בגדול אני אגיד איזה הפרעות חרדה קיימות באופן כללי. יכולה להיות הפרעת חרדה ספציפית, שאז בעצם מדובר מחרדה ממשהו שמתעוררת בעקבות חשיפה למשהו מסוים. יש אנשים שמפחדים מעכבישים, מכלבים, ממחתים וכדומה. ואז בעצם אנחנו נראה הפרעת חרדה שהיא קשורה לאיזשהו גירוי. Social anxiety disorder זה מה שנקרא בעבר social phobia, זה החרדה החברתית. זה אלה המצבים שהחרדה גואה סביב סיטואציה חברתית, לדבר בפני קהל, בעיקר ככה, או להיחשף בפני אנשי ציבור כאלה ואחרים, זה אנשים שלא ילכו לבנק אם לא רוצים לדבר עם הפקיד, כי זה מפחיד אותה, או שבכיתה ילדים שלא ירימו יד ולא ידברו. Panic disorder זה הפרעת חרדה שמתבטאת בעצם בהתקפי חרדה מרובים. אגורפוביה זה הפחד ממקומות סגורים וגם מקומות פתוחים. זה בעיקר הולך עם panic disorder, כאשר הפחד הוא מלהיות באיזשהו מקום בלי יכולת לקבל עזרה כשהתקף החרדה מגיע. וגד, או החרדה המוכללת, בעצם מדובר על אנשים שהם כל הזמן בחרדה ודואגים, זה משהו שהוא ככה מאוד כללי, ובדרך כלל הולך עם עוד הפרעות חרדה אחרות. אז בעצם אם אני מסתכלת על השכיחות של הפרעות החרדה, אפשר לראות שהיא קבוצה של הפרעות שהיא מאוד מאוד שכיחה, בסך הכל כ-18% מהאוכלוסייה, באופן רגיל, סובלים מחרדה. ההפרעות האלה מופיעות ממש מילדות, כמו ילדים שיש להם התקפי חרדה סביב הכניסה למסגרת, ומסרבים לעזוב את היד של אימא, ומתקשים להיקלט במסגרות, ועד ממש לזקנה. באופן רגיל, הפרעת החרדה מופיעה יותר אצל נשים, שאנחנו מדברים בערך על 30% של מתי הוא יבוא? אצל נשים לאורך... מתי הוא יבוא, מקסים, ניסים? מקסים כנראה לא יבוא עכשיו, אורלי, אולי כדאי לסגור את ה... תודה. איפה הייתי? 30%. כלומר, נשים באופן כללי קצת יותר חרדתיות מגברים, או אפילו הרבה. בדרך כלל השיא של הפרעות חרדה זה בעשור הרביעי, אבל סביב הופעת גיל המעבר, יהיה החמרה אם הייתה הפרעת חרדה קודמת, והופעה של סימפטומים חדשים שקשורים לגיל המעבר. ולכן אני כבר אומרת, כמו שרינת אמרה מקודם, שאפשר לצפות שדברים ישתנו גם ברמה הרגשית באופן נורמטיבי. אוקיי? ותכף אני אסביר למה זה חשוב מאוד לדעת את זה. אז למה בעצם אנחנו יכולות לצפות? קודם כל, מתי בעצם מופיעות ההפרעות האלה? הן מופיעות בתקופת הפרי-מנופאוזה, כמו שאמרתי. כלומר, אם זה לא קרה עד המנופאוזה, אז זה נחסך לנו התענוג הזה. אוקיי? אז סביב בעצם השינויים ברמות של האסטרוגן והחוסר סדירות בווסת, אנחנו נראה גם את הבעיות האלה. הבעיות הן בעצם כוללות דאגנות, עייפות, התקפים של בכי, out of the blue פתאום, מרגישה שצריכה להתחיל לבכות, שינויים במצב רוח, ירידה בדחף מיני, זה אחר כך
נדבר על זה לחוד. בערך רבע מהאנשים בגיל הזה יחוו את הסימפטומים האלה. הרוב יהיו אמנם החמרה של מצב קודם, אבל 10% פעם ראשונה בעצם בחיים יחוו חרדה. הסיכון עולה אם הייתה היסטוריה של דיכאון, והרבה פעמים זה ילך ביחד עם דיכאון. החרדה היא קשורה לתחלואה גופנית מוגברת, גם אנחנו יודעים שיש מנגנונים שגורמים בעצם לפגיעה גם גופנית, גם עם ירידה קוגניטיבית, שינוי במצב הבריאותי. מי שרוצה להעמיק ורוצה אחר כך לקרוא את כל המאמר, שכל הדברים האלה, חלק מהדברים נלקחו ממנו, אז מוזמנת, יש כאן את הרפרנס. איך בעצם, מאוד מאוד דומה למה שאמרתי קודם, התקף חרדה גם בזמן הגיל המעבר, נראה אותו דבר עם קוצר נשימה, הזעה, דפיקות לב, מתח, אי נוחות במערכת העיכול, היא פוגעת באיכות החיים, מפריעה מאוד בעבודה וגם במערכות יחסים, והולכת גם עם פגיעה בזיכרון. תפקודים ניהוליים זה בעצם כל היכולות האלה של התכנון, התפקודים הקוגניטיביים, הם באים יחד, אם גם ככה הייתה לנו פגיעה קוגניטיבית, אז החרדה יכולה לגרום עוד יותר לפגיעה קוגניטיבית. אני לא ארחיב לגבי הנושא של האסטרוגן, אבל אנחנו יודעים שבעצם יש קשר בין אסטרוגן לויסות מצב רוח, דרך השפעה על סרוטונין, ואנחנו יודעים שסרוטונין זה הנורוטרנסמיטר שמדברים עליו בהקשר של חרדה ודיכאון, ובעצם התנודתיות הזאת של ההורמונים, גורמת לפגיעה ברמות הסרוטונין ולקשיים בביסות הרגשי, הדיכאון, גלי החום והחרדה, אנחנו יודעים, עובדים עם איזשהו מנגנון שהוא משותף. כשיש גלי חום, אז זה בעצם מגביר את הסיכון לחרדה, כמו שהדגשתי קודם, זה בעצם שתי תופעות שהן נפרדות. ומה הם הדברים העיקריים שמטרידים אותנו בגיל המעבר? קודם כל, הנושא של הפריון, ברגע שאישה מאבדת את היכולת שלה ללדת ילדים, אני חושבת שזה מטריד מאוד מכל מיני בחינות, לגבי התפקיד שלה, הרבה שאלות, האם הבאתי מספיק ילדים לעולם, וכדומה, אם בכלל, הרבה מחשבות על הזדקנות, על חולי ומוות, שינויים, אנחנו רואות את השינויים של הגיל בקלפות, וכל מיני תספות עם החיצוניות. הקן המתרוקן הוא גם נושא שככה מאוד מעסיק נשים בגיל הזה. הרבה חושבות עכשיו, עם הקן המתרוקן, מה הכיוון, האם השגתי את המטרות שלי, האם יש מטרות חדשות. הזוגיות לא נעשית יותר פשוטה בשנים האלה. עם כל הקשיים שאנחנו נשמע להם אחר כך ממירימה. תפקוד המיני והתפקידים בתוך הזוגיות, ההורים מזדקנים וכדומה. יחד עם זאת, אם אנחנו תופסות באופן שלילי את הגיל הזה, הסיכוי שיהיה לנו דיכאון וחרדה הוא הרבה יותר גבוה. ככה שחשוב לקחת בחשבון מה שהולך לקרות לנו. מתי זה יותר, מה עם הקשיים בגיל הזה שהם ספציפיים והולכים עם הפרעות נפשיות? כמובן, היעדרם של ילדים, הכנסה נמוכה, היסטוריה של טראומה בעבר, סטרס שקשור להזדקנות, בדידות, אובדנים, ומה עם הגורמים המגנים במקרה הזה? זה הציפייה לשינויים וההסתגלות למה שהולך לקרות. מהו בעצם הטיפול? הטיפול בהפרעות חרדה, קודם כל, תמיד יש המלצה לנסות לעבוד עם צוות שעובד במשותף של בריאות האישה ובריאות הנפש, ואז בעצם יש הסתכלות יותר כוללנית גם על החלקים הגופניים וגם על החלקים הנפשיים. הטיפול התרופתי, SSRI, הכוונה היא לציפרלקס למשל, מי שמכירה, או לוסטרל, או פרוזק, פבוקסיל, יש כל מיני תרופות שנקראות SSRI, בעיקר ציפרלקס לדעתי הוא הנפוץ ביותר. מצד אחד הוא באמת עובד נגד חרדה, מצד שני הוא גורם לתופעות לוואי מיניות, ולכן יש גם את ה-SNRI, למשל סימבלטה או אקסל, שהן עושות פחות תופעות לוואי כאלה, אבל לעומת זאת מחמירות תופעות שינה. אז זה בכל מקרה אנחנו לא יכולות לצאת לגמרי נקיות. חשוב לדעת, כמו שאמרתי, שיש SSRI עושים פגיעה בחשק מיני ותפקוד מיני,
ותרופות נגד חרדה אחרות, הם נוריבן, הסיבל וכאלה בקבוצת הבנזודיאזפינים, אבל הן יכולות להחמיר פגיעה קוגניטיבית, לגרום לדיבול. בקיצור, גם כאן יש בעיה, וכאן בכל מקרה, אנחנו לא, אף פעם לא ממליצים על שימוש ממושך, בגלל שזה יכול באמת לגרום פגיעה בתפקוד קוגניטיבי ואפילו דמנציה לאורך זמן, הגברה של דמנציה. מה לגבי טיפול הורמונלי בהקשר הזה? אז הטיפול ההורמונלי יהיה אפקטיבי כאשר יש גם תופעות וזומוטוריות, וגם אם יש אטרופיה וגינלית ופגיעה בתפקוד מיני. אבל בדרך כלל נעדיף לשמור את הטיפול הספציפי הזה למי שגם ככה בעבר סבלה מבעיות נפשיות שקשורות לשינויים הורמונליים, כמו דיכאון אחרי לידה וכמו סביב מחזור חודשי. וכמו שאמרתי, שילוב כזה עם חרדה כן תהיה המלצה על טיפול הורמונלי. וצריך כמובן לזכור שמדובר בחלון זמן שהוא צר, רק בפרי מנופאוזה זה בעצם יעזור. בגיל מנופאוזה כבר פחות מומלץ, כמו שנאמר מקודם, עם הגברה בתחלואה גופנית. עוד דברים שעוזרים זה טיפול פסיכולוגי. יש הרבה סוגים של טיפולים פסיכולוגיים, אני לא אפרט את כולם. אגיד רק מילה לגבי CBT, טיפול קוגניטיבי, התנהגותי, שבאופן כללי הוא מאוד מומלץ להפרעות חרדה, אבל גם טיפולים דינמיים יותר עמוקים יכולים לעזור בהתמודדות עם המצוקה ועם הקונפליקטים שקשורים לזקנה וכדומה. כמובן גם בזוגיות. מדיטציה ומיינדפולנס גם עוזרות. אז נסיים, נחזור למלכה שלנו ונראה מה עזר אצלה. היא קיבלה ציפרלקס וקלונקס. מצד אחד היה הפחתה בסימנים, אבל מצד שני, וצריך לשים לב שגם הפחתה בגלי החום. אוקיי? זה בעצם טיפול שעוזר גם לגלי חום. אבל היה הפרעה בתפקוד מיני, היא הורידה ציפרלקס, החזירה, ואם לא הייתה מגיבה טוב, אפשר היה לשקול את הטיפול השני שציינתי, ה-SNRI, להוסיף פסיכותרפיה, ולהחליט אם כן או לא, מגיע לה גם טיפול בטיפול הורמונלי. אז אם אני אסכם, חרדה היא הפרעה שכיחה, יש לה טיפול זמין ומאוד אפקטיבי אגב. נשים באופן כללי סובלות יותר מגברים מחרדה. הסימפטומים יופיעו לפני הפסקת הווסת בתקופה הפרי-מנופאוזלית. הסימפטומים מגבירים גלי חום ומוגברים על ידיהם, אבל זה לא אותו דבר, גלי חום וחרדה זה לא אותו דבר. טיפול הבחירה הוא SSRI ופסיכותרפיה, ואפשר לשקול כמובן טיפול הורמונלי. והמסר אולי הכי חשוב זה ככל שאנחנו יודעות יותר ומכינות את עצמנו יותר נפשית, יכול להיות שנוכל להימנע מהתופעות האלה לגמרי. אז תודה רבה. תודה לדוקטור. נאחלת לכולם, בריאות נפשית. מתי אפשר לשאול שאלות? אתם עוברים ממרצה למרצה, ולא מרצה. תודה רבה. אנחנו ניתן זמן לשאלות. אבל אתם יודעים שמבחינה קוגניטיבית, המוח שלנו לא הכי עובד טוב במנופאוזה, כאילו, הציפייה שלי הייתה לשאול שאלות בזמן ובמקום, אני כבר לא זוכרת מה אני רוצה לשאול. את יכולה לרשום בצ'אט, לא תשכחי, אני גם לא רואה טוב. אנחנו עוברים למירי קרייזמן, היא האחרונה, ואז אנחנו ניתן זמן לשאלה. טוב. אוקיי. שנייה. מירי, רק תשחררי את השטק, אני השתקתי את כולם. לא שומעים אותך עדיין? אוקיי, והנה אני... אוקיי. אוקיי, בסדר? שומעים?
שומעים אותי? כן, כן. שומעים. כן. שומעים, בסדר? כן, שומעים אותך. כן. אוקיי. שומעים אותך, אנחנו על השטק. בסדר גמור. אז יש לי 15 דקות לדבר על מיניות בגיל המעבר, ואני מרגישה סוג של מרוץ שליחים, כי התחלנו לדבר על בעיות פיזיות שגורמות לקשיים בגיל המעבר, עברנו משם לדבר על הבעיות הרגשיות, ואני רוצה לחבר את הכל ולנסות לדבר על מיניות בגיל המעבר. אני רוצה שתיקחו מכאן, מההרצאה הזאת, תפנימו את הנושא הזה של מיניות, כי מיניות היא לא יחסי מין, מיניות היא כוח פנימי שדוחף אותנו במשך כל החיים שלנו, וגם בגיל השלישי למצוא אהבה, למצוא מגע ולמצוא אינטימיות. היא הרבה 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 מעבר ליחסי מין. אם אנחנו מדברים על מיניות, אז היא בעצם סך כל המרכיבים שלה, כשאנחנו מדברים על מרכיב שהוא פיזי, מגע, אנחנו מדברים על מרכיב שהוא נפשי, אנחנו מדברים על אהבה, ואנחנו מדברים על אינטימיות ועל צורך בקשר עם הזולת וקרבה אנושית, ואני חושבת שהשנה האחרונה הראתה לכולנו ולימדה את כולנו פרק במה זה ריחוק חברתי, ועד כמה אנחנו בעצם צריכים בשביל ה-well-being שלנו את הקשר עם הזולת. מירי, לא רואים את המצגת. לא שמעת? לא רואים מצגת. כן, תעשי שיתוף של המצגת, מירי. יש לך למטה בשאר סקרין. כן. את, שנייה אחת. אני מתנצלת. אתם לא ראיתם בכלל את המצגת עד עכשיו? הבנו אותך טוב בכל מקרה. אבל חבל, share screen. עכשיו רואים? אוקיי. אז היינו כאן, דיברנו על זה, רגע. אז דיברנו על זה שהמיניות היא סך כל המרכיבים שלה, אנחנו מדברים על מרכיב פיזי, על מרכיב נפשי ועל מרכיב אינטימי. ואנחנו נגיד שבעצם בכל גיל אנחנו זקוקים למיניות וזקוקים לאהבה. אני חושבת שאם יש צעירים שצופים עכשיו בהרצאה שלנו, הם יתפלאו לשמוע שההורים שלהם, שלא לדבר על הסבים והסבתות, מרגישים משיכה מינית ומסוגלים ליהנות מפעילות מינית. יש המון מיתוסים ואמונות סביב המיניות בגיל המבוגר, אנחנו כולנו יודעים את ההתבטחויות על גברים, אנשים מבוגרים שהם חובבי סקס, או אנשים מבוגרות שמתבטחות עם חברות הנושאים מיניים, אבל אני רוצה להגיד שבחברות מסוימות המין נתפס כפריבילגיה של צעירות ויפות, וזה תורמים הרבה מאוד גם הפרסומות והסרטים שאנחנו רואים, וזה פוגע מאוד בדימוי העצמי והמיני של נשים אחרי גיל המעבר. מצד שני, צריך לדעת שהמיניות מתחדשת בגיל השלישי בגלל קשרים חדשים. אנחנו יודעים היום שכל משפחה שלישית בישראל, לצערנו, חובה גירושין. תחנה אחת, תחנה ראשונה לגירושין, מתרחשת סמוך, זאת אומרת, בשנים הראשונות של הזוגיות, ותחנה שנייה מתרחשת כשיש את התופעה הזאת של הקן המתרוקן, ואנשים מחפשים לעצמם משמעות חדשה בתוך הקשר הזוגי, שלא לדבר על מצבי התלמנות, שבהם אחד מבני הזוג נשאר, בן הזוג או בת הזוג נפטרה, ואנשים מחפשים את מחפשים זוגיות חדשה, ואני אגיד שבכל שלב, בכל התחדשות של מערכת זוגית, תהיה התחדשות גם של המערכת המינית. אנשים שיכלו להגיד, שאומרים שהם בצעירותם לא הרגישו, זאת אומרת, הרבה שנים שלא הרגישו את הלב הפועם ואת את ההתחדשות, כמו שהם מרגישים בגיל השלישי כשהם יוצרים מערכת זוגית חדשה.
אז ככה רק לסבר את העין, חברת פייזר עשתה מחקר בשנת 2002, אני מודה שאני ככה מסתכלת על זה קצת בחיוך, כי הם עשו מחקר וטענו שגברים בגילאי 60 עד 80, 52% מהם מקיימים יחסי מין בין פעם לשש פעמים בשבוע, ו-33% מהאנשים בגילאי 60 עד 80 חווים יחסי מין פעם עד שש פעמים בשבוע. תרשו לי לפקפק קצת באמיתות הנתונים האלה, אבל אני חושבת שהכוונה היא נכונה, והיא רוצה להראות שבסופו של דבר יש יחסי מין ויש מיניות גם בגיל השלישי. אז מה הם הגורמים שמשפיעים על תפקוד מיני אצל נשים? על המרכיב הפיזיולוגי דובר ארוכות, על התפקיד הפסיכולוגי דובר ארוכות. המרכיב התרבותי-חברתי יש לו משמעות מאוד גדולה, אני רוצה להגיד שבהילי יפה אנחנו בית חולים שמקבל באמת אוכלוסייה רב-תרבותית, יש לנו אנשים מהמגזר הערבי, יש לנו אנשים מהמגזר הדתי, ואני רוצה להגיד שכל אחד מהם מביא את הפן התרבותי שלו, ואין ספק שיש לזה השפעה ניכרת על התפקוד המיני אצל נשים, ויחסים בין אישיים, שזה כמובן גולת הכותרת, ויש לה השפעה מאוד, מאוד חזקה על האופן שבו נשים תתפקדנה בנושא המיניות. אז עם מה בעצם נשים יגיעו לחדר הטיפולים? הדבר הראשון שבאמת הוא גורף אצל נשים בגיל המעבר, זאת תהיה תלונה על חשק מיני ירוד, ואת כל הסיבות לזה, הסיבות ההורמונליות, בעצם מדובר על זה בתחילת ההרצאה. הדבר השני שיעלה זה בעיות בעוררות המינית, זאת אומרת שגם כאשר מתחיל כבר איזשהו אקט מיני, נשים יכולות להתלונן על כך שהן לא מצליחות להתעורר באקט המיני. קשיים בהשגת אורגזמה, נשים אחרי גיל המעבר יכולות להרגיש אורגזמה, אולי האורגזמה תהיה שונה, אולי העוצמה שלה תהיה שונה, אולי צריך יהיה מיקוד אחר, אבל בעיקרון זה לא, אנחנו לא מבטרים על אורגזמה אחרי גיל המעבר, ועל כאבים בזמן המגע המיני, שגם עליו עם כל הסיבות של הסיבות ההורמונליות דיברו לפניי, ואני אגיד שכשאנחנו מגיעים לנושא של כאבים במגע המיני, אז אנחנו נעזר גם ברופאי הנשים וגם בפיזיותרפיה לרצפת האגן, שבהחלט יכולים להקל על המצב. אז בואו נדבר קצת על החשק המיני. אצל 53% מהנשים תהיה ירידה בחשק המיני אחרי גיל המעבר. אצל 37% מהנשים הם ידפקו על זה שלא אין שינוי בחשק המיני שלהן. ו10% מהנשים ידווחו על עלייה בחשק המיני. עכשיו, כשאני מדברת על 10%, זה יכול להיות אותן נשים או שחוות זוגיות חדשה, או שמרגישות איזושהי הקלה עם זה שכבר אין מחויבות, ילדים כבר לא גרים בבית, אפשר להתנהל בחופשיות יותר גדולה, לא, אין חשש מפני כניסה להיריון, ואותן נשים, 10% מהנשים הברות מזל, ידברו על עלייה בחשק המיני. אז מה הסיבות השכיחות לבעיות של חשק? בעיות רפואיות שדובר עליהן לפני כן, בעיות הורמונליות, סוכרת, דיכאון, שימוש בתרופות, ניתוחים, בין הניתוחים אנחנו מדברים על כריתת רחם ואו שחלות, אני רק רוצה לציין שכריתת רחם כשלעצמה לא אמורה להביא בעיה בחשק המיני, מה שכן יכול להיגרם כתוצאה מכריתת הרחם, זה איזושהי בעיה של דימוי עצמי, דימוי גוף, דימוי נשי, שיכולים בהמשך לגרום לבעיה של חשק. סיבות אחרות יהיו מתח ולחץ, דוקטור אפרת דיברה על מלכה שלנו, שתיארה את כל הסיבות שגורמות ללחץ, למתח, מעבר דירה, בעיות אישיות או בין אישיות, זה יכול להיות יציאה לפנסיה, יציאת בן הזוג לפנסיה, אנחנו מוצאים את עצמנו פתאום ביחד, היינו רגילים לזה שכל אחד יצא לעבודה בבוקר, חזר אחר הצהריים, או בערב, ונפגשנו בערב, פתאום אנחנו מוצאים את עצמנו אחד עם השני הרבה יותר שעות, שלא לדבר על תקופת הקורונה, שאנשים היו הרבה יותר בבית, ועל זה בטח עוד יכתבו המון המון מחקרים. בעיות ביחסים עם בן הזוג, יש להם השפעה מאוד גדולה על בעיות של חשק, ובעיות בתפקוד המיני אצל בן הזוג. בין אם זה בעיות בזקפה, בין אם זה בעיות בשפיכה, בין אם זה בעיות באורגזמה, בין אם זה כאבים, יש לזה השפעה מאוד משמעותית גם על החשק אצל נשים. חברת פייזר שזרקה את גלגל ההצלה לעולם בשנת 2020 עם התרופה לקורונה,
עשתה את זה קודם בקטן בשנת 1998, כשבעצם יצאה עם הוויאגרה, שזה הכדור, כדור הפלא, יש שקוראים לו היהלום הכחול, שמטפל בעצם בבעיות הזקפה. אחרי הוויאגרה יצא לשוק כדור הסיאליס והלויטרה, והם פתרו למיליוני גברים את בעיית הזקפה, אבל אנחנו יכולים להגיד אולי בצער שלא נמצאה עדיין תרופת הפלא לפתרון מלא של בעיית חשק אצל נשים. עכשיו אני הדגשתי את המילה פתרון מלא, משום שכן יש היום תרופה לחשק, היא נמכרת בארצות הברית, היא נמכרת באירופה, אבל גם החברות שמנפקות את התרופה הזאת מודות שבתרופה עצמה, היא כשלעצמה לבד, כנראה שלא תהיה, לא יהיה פתרון מלא לבעיית החשק, וצריך להתלוות לזה איזשהו מערך טיפולי מקיף יותר. אז לא דיברנו עוד על אהבה, ואני חושבת שיש לה השפעה מאוד גדולה על היכולת שלנו והרצון שלנו לקיים יחסי מין. אני רוצה לשתף אתכם במשולש אהבה של פרופסור שטרנברג, שבשנת 85 עשה מחקר מאוד מאוד מעניין, הוא דרך אגב פסיכולוג חברתי, הוא לקח קבוצה מאוד גדולה של אנשים שדיווחו על עצמם שהם נמצאים בקשר של אהבה עם מישהו, והוא זיקק את שלושת המרכיבים שלדעתו הם אלה שמרכיבים את האהבה. אז אנחנו מדברים במרכיב אחד על תשוקה, על אינטימיות ועל מחויבות. אלה שלושת המרכיבים של אהבה. אז כשאנחנו מדברים על אינטימיות, זה לא לבד, אלא ההפך מבדידות, כי אנחנו יודעים שלבד זה לא בהכרח בדידות. בטח, ל-11. כשאנחנו מדברים על מחויבות, אנחנו מדברים עד כמה יש מחויבות של בני הזוג האחד לשני, יש לזה משמעות מאוד גדולה, עד כמה אנחנו מרגישים תשוקה לבן הזוג, ולכל אחד מהמרכיבים האלה יש השפעה על על ה-well-being הזוגי. אז אם אנחנו נהיה כנים, אנחנו נודה שהתשוקה בנישואין, אם אנחנו מדברים פה, רואים את הרכיב של עוצמת התשוקה, וכאן של גיל הנישואין, אז יש איזושהי ירידה בתשוקה, זה כבר לא הלהט שהיה בחודשים הראשונים או בשנים הראשונות של הנישואים, יש איזושהי ירידה, אבל היא לא חייבת להיעלם לחלוטין. אם אנחנו מדברים על שלבים במעגל הזוגיות, שזה דרך אגב שלבים שתעבור כל זוגיות, גם אם היא תהיה זוגיות שתתחיל בגיל 60, יתחיל שם שלב של ירח הדבש, ואחר כך יהיה שלב של מאבק כוחות, וימשיך הלאה עד שיגיע לשלב של מיזוג הניגודים ויציבות זוגית, שזה בעצם הגיל השלישי, הגיל שעליו אנחנו מדברים, ובכל אחד מהשלבים האלה תהיה אינטימיות, תשוקה ומחויבות במינונים שונים. זאת אומרת, בשלב של ירח הדבש תהיה תשוקה מאוד גדולה, תהיה אינטימיות שנבנית ושהיא תהיה מאוד גדולה, יכול להיות שאנחנו רק מתחילים לבנות את המחויבות, וככה לאט לאט עד שאנחנו מגיעים לשלב של מיזוג הניגודים, ופה צריך להודות, הרכיב של התשוקה יהיה קטן יותר, לעומת זאת תהיה אינטימיות גדולה יותר ומחויבות גדולה יותר, ובכל אחד די בכל אחד מהמרכיבים האלה, גם אם במינון נמוך יותר, כדי לשמר קשר של אהבה. חוקרת בת זמננו בשם רוזמרי בסון, חיה פועלת בקנדה, שבעיניי היא החוקרת שמבינה בצורה הטובה ביותר את מיניות האישה, עושה הרבה מחקרים על הנושא של חשק מיני במערכות ארוכות טווח, והיא טוענת שהתשוקה הפנימית המובנית, שכל כך אופיינית לשנים הראשונות, לגילאים הצעירים, שאז יש את כל המערכת ההורמונלית שתומכת בזה, בהמשך, יכול להיות שלא תהיה תשוקה פנימית מובנית, אבל תהיה תשוקה שהיא תהיה תשוקה תגובתית. זאת אומרת, אנחנו גם אם אנחנו לא נתחיל את האקט האינטימי או המיני עם תשוקה גדולה, הוא בהחלט יכול להתעורר בהמשך. אז זאת אומרת שעל פי המודל הזה, חשק הוא הרבה פעמים תוצאה של מפגש מיני, ולא זה שמתניע את המפגש המיני. ההתנאה תהיה מסיבות אחרות, והחשק יכול להתעורר. אז כשאנחנו נגיע לטיפול מיני, על מה אנחנו נדבר בעצם? אז אני אגיד שהשחקן הראשי בהצגה הזאת זה התקשורת. ואנחנו נדבר על שלושה ממדים של התקשורת. אנחנו נדבר על התקשורת המילולית, אנחנו נבדוק עם המטופלים שלנו עד כמה הם משתפים את בן או בת הזוג בהרגשות, במצוקות, בדילמות, בהחלטות. אנחנו נבחן את התקשורת שהיא לא מילולית. אנחנו נבדוק איתם
מה קורה כשהם חוזרים הביתה? איך הם נפגשים? יש מגע? הם מתנשקים? הם אומרים מילה טובה? הם מחייכים? או שאולי הם מנסים להימנע ממפגש, הם עוברים אחד ליד השני ופחות מביטים אחד לשני במגע, בעיניים ובמגע. אנחנו נדבר על תקשורת מינית ועל סינכרון ההגדרות. תראו, לכל אחד מאיתנו יש משהו שנקרא תסריט מיני. כל אחד רואה בעיני רוחו איך אמורה להיראות המיניות שלו. מה שאנחנו נעשה בטיפול, אנחנו ננסה לסנכרן את התסריטים המיניים. אנחנו נבדוק עם כל אחד מה הוא היה רוצה שיהיה ואיך זה יכול להתאים לבן הזוג. אלה בעצם הדברים שאנחנו נעשה בטיפול. אני רוצה להגיד שבכל גיל, אבל בעיקר בגיל השלישי, חשובה מאוד התמיכה ההדדית, וחשוב מאוד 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 ההומור שיסייעו ליצור קרבה, אינטימיות ומיניות טובה. ואני רוצה לסיים במשפטים שאמרה ענת גוב שזכורה לכולנו. היא אמרה שלזכור שאהבה זה לא פרפרים וציפורים ורגושים, אהבה זה מחויבות. אם תקום כל בוקר ותשאל איפה האושר שלי, מה איתי, מתי תורי, מגיע לי, לא מגיע לי, אני ואני ואני, רוב הסיכויים שתהיה מאוד אומלל. אבל אם תקום בבוקר ותשאל איך אני יכול לעשות את האחר מאושר, אז אולי יש סיכוי לבדל של אושר. זהו, אני רק רוצה במילה להציג את המרפאה לבריאות מינית שלנו. יש לנו את דוקטור רונן רוב, הוא אורולוג וסקסולוג, הוא גם מנהל את המחלקה האורולוגית בבית החולים שלנו. יש את הדס פורט, מטפלת מינית וזוגית, ואני, וכולנו מחכים במרפאה ומצפים לראות אתכם. תודה רבה. אז נעבור עכשיו לשאלות, כפי שהבטחנו. שאלה ראשונה של אביבית לדוקטור ריינס, עד איזה גיל התסמינים יכולים להמשיך? אוקיי, אז זאת שאלה טובה, וכמו כל שאלה טובה, התשובה היא תלוי, זה מאוד אינדיבידואלי לכל אישה. חלק מהאנשים חוות את גיל המעבר, את הסימפטומים הווזומוטוריים, בערך חודש, חודשיים או תקופה קצרה, וחלק מהן בגיל 70 והלאה עדיין ממשיכים לסבול מסימפטומים. כך שזה מאוד אינדיבידואלי, קשה לתת על זה את התשובה. שאלה נוספת מריקי, האם מיגרנה יכולה להחמיר? כן, מיגרנה זה כאב ראש שיכול להיות תלוי הורמונים, ויש הרבה נשים שסובלות ממיגרנה בגיל הפוריות סביב הווסתות. לפעמים, פה עובד כלל השלישים, שליש מהן המיגרנה מפסיקה עם הפסקת הווסת, שליש מהן לא משתנה ושליש מחמירה. אז כן, יכול להיות. לביאה שואלת, היא לוקחת במשך 20 שנה הורמונים, האם יש איזשהו סיכון לכך? אנחנו לא מדברים על סיכון בטיפול המשכי. טיפול המשכי אפשר לתת אותו כל עוד הוא ממשיך ולא מתחיל ומפסיק, כי בהתחלות החדשות של הטיפול, שם תמונה עיקר הסכנה לבעיה של קרישיות ולהחמרה של מחלות קרדיו-וסקולריות. כל עוד הטיפול הוא ממושך, כנראה שהסיכון הוא קטן, ואם הסברנו לאישה את הסיכון האפשרי בהמשך של טיפול, והיא הבינה את ההסבר, ועדיין מעוניינת לקחת את הטיפול, כנראה שהכל יהיה בסדר, וזה לא יפגע לה בבריאות. טניה שואלת, האם הטיפול ההורמונלי דומה לטיפול במניעת הריון, מבחינת מינונים? אז לא, לא רק המינון שונה, אלא סוג האסטרוגן שונה. זה אסטרוגן חלש יותר במינון אחר. אוקיי. קסניה שואלת, למה הוחלט דווקא על 5 שנים טיפול הורמונלי? כמו הרבה דברים ברפואה, אין קאט-אוף שהוא קאט-אוף נכון. דובר על 5 שנים, כי חשבו שאחרי 5 שנים כדאי אולי לנסות להוריד את הטיפול ההורמונלי ולראות עדיין אם הסימפטומים נמשכים. שוב, כנראה שבהמשך של טיפול של הורמונלי מעבר ל5 שנים, לא תמונה סכנה אם הטיפול הוא ממושך. אורה שואלת אם אפשר להתחיל לקחת אסטרוגן אחרי 5 שנים מהמנופאוזה. כאן זאת שאלה, כי צריך להתחשב בכמה דברים. למשל,
האם יש גורמי סיכון למחלות לב וכלי דם? גורמי סיכון למחלות אחרות? במידה ואין גורמי סיכון, עדיף מאוד, תמיד עדיף להתחיל את הטיפול קרוב להפסקת הווסת. כלומר, סביב הפרימנופאוזה והמנופאוזה, התחילת המנופאוזה, להתחיל את הטיפול. טיפול שמתחיל במרחק מהמנופאוזה, מסכן יותר את האישה, מכיוון שכנראה שבמהלך החמש שנים האלה, הפלקים התרשתיים בכלי הדם, כנראה שהם נוצרו, ולתת עכשיו, להתחיל עכשיו טיפול, זה טיפה יותר מסוכן. זה לא שזה בלתי אפשרי, וצריך כן להתחשב בגורמי הסיכון למחלות, למחלות כלי דם, ובדיון עם הרופא המטפל, אפשר כן להתחיל טיפול, אבל בלקיחה בחשבון של כל ה... של כל הסיכונים שהם טיפה יותר מאשר להתחיל את הטיפול מיד עם הכניסה למנופאוזה. שאלה נוספת, מישהי שרושמת שהיא מטופלת בהורמונים כבר 20 שנה ובשנים האחרונות היא גם לוקחת ציפרלקס, אם כדאי להוריד את המינון של הציפרלקס. לדעתי סוס מנצח לא מחליפים, אם טוב לך עם שני הטיפולים האלה תמשיכי אותם. קרן שואלת האם מומלץ טיפול תרופתי מניעתי למחלות לב? לא, אנחנו לא ממליצים, כתוצאה מה-WHI, שבכל זאת הוריד לנו את הרצון לטפל בכל אישה מנופאוזלית באשר היא, כדי להימנע מסיכונים של, שבכל זאת תמונים בטיפול ההורמונלי, גם אם הם מעטים, גם אם הם מינורים, עדיין הסיכונים האלה קיימים, ולכן אנחנו לא נותנים טיפול מניעתי, אנחנו כן נותנים טיפול סימפטומטי. אישה שהיא סימפטומטית תקבל טיפול, אישה שהיא אסימפטומטית למטרת מניעה, אנחנו לא נותנים טיפול באופן עקרוני. רחל שואלת, האם יש בעיות שינה בגיל המעבר? בהחלט כן. הפרעות שינה קשות, הפרעות שינה בערך בחצי מהאנשים בגיל במנופאוזה, כששני שליש מהן הפרעות השינה הן קשות. ולכן כן, ואפשר לטפל. פטריסיה שואלת, האם חווים תסמינים לאחר הפסקת נטילת HRT? לפעמים כן ולפעמים לא, ולכן אחרי חמש שנים שווה להוריד בהדרגה את הטיפול ההורמונלי, ולנסות לראות האם יש סימפטומים או לא. במידה ומופיעים סימפטומים, והאישה מבינה את המשמעויות של התחלת טיפול מחודש עם הסיכונים שלו, אפשר להתחיל לקחת מחדש. כן, יכול להיות שאחרי הפסקת הטיפול יופיעו שוב הסימנים הווזומוטוריים. מירי, יש כאן בקשה להקרין שוב את השקף של ענת גוב, אז את יכולה בינתיים תוך כדי שאנחנו עונות על שאלות. אוקיי. שאלה נוספת מיעל, האם זה קריטי אם שוכחים לקחת כל יום את כדור אביאנה? לא קריטי. אפשר לפספס פה ולפספס שם. אם יש פספוסים רבים מדי, יש היום אפשרויות אחרות, כמו מדבקות, מדבקות של אבורל, למשל, שאז צריך להחליף אותן פעמיים בשבוע ולא צריך כל יום. אז אם יש בעיית שכחה, בהחלט אפשר לעבור לאבורל. שואלים לגבי אותו כדור, אם הוא מגביר תיאבון וגורם להשמנה, או אם יש לו תופעות לוואי נוספות. טיפול הורמונלי ותנודות הורמונליות באופן כללי כן, יכול לגרום לשינויים במשקל ובתיאבון, אבל צריך לזכור שהשינויים במשקל ובתיאבון, יש להם עוד מרכיבים אחרים, זה תהליך שהוא מולטיפקטוריאלי וכרוך בהרבה שינויים, ייתכן שיש גם תרומה מעטה לטיפול ההורמונלי. קסניה רוצה להבהיר את השאלה שלה, היא אומרת אם האסטרוגן הוא בעצם למניעת מחלות סיסטמטיות, אז למה להפסיק אותו אחרי חמש שנים? כי בכל זאת יש מעט עלייה בשכיחות של סרטן שד, היא עלייה מינורית אבל היא קיימת, ויש בכל זאת תופעות לוואי ובעצם בעיקר הנושא של סרטן שד שהשכיחות שלו טיפה הולכת בעולה עם הטיפול ההורמונלי. אכן במחקרים בשנים האחרונות, נשים שלוקחות באופן ממושך במשך הרבה שנים ולא הפסיקו אחרי חמש שנים, כנראה שאין הרבה נזק, להפך הן מוגנות יותר מפני מחלות לב וכלי דם, שבץ מוח וכו'. אז
מדר שואלת, האם חובה לקחת הורמונים באיזשהו שלב, או רק אם יש כל מיני תופעות? אז כמו שאמרתי, אנחנו נותנים טיפול הורמונלי לנשים סימפטומטיות, זאת אומרת שיש להם סימפטומים וזומוטוריים, סימפטומים אחרים שקשורים לגיל המעבר, אנחנו לא נותנים כמניעה, אבל לא חייבים כמובן שום דבר. ומיכל שואלת, מה הטיפול בהפרעות שינה? הטיפול בהפרעות שינה תלוי מה החומרה. אפשר להתחיל את הטיפול מתכשירים שהם עוזרים בסידור של הסדר היממתי, הסירקדיאן ריתם, מה שנקרא, כמו מלטונין למשל, סירקדין, אוקיי? אלה תכשירים שהם תכשירים לא הורמונליים, הם תכשירים שעוזרים בסידור היממתי. במידה וזה לא עוזר, בהחלט טיפול הורמונלי חליפי, אם יש בעיה קשה, טיפול הורמונלי חליפי יכול לסדר את נושא השינה. חלק מהבעיות בהפרעות השינה, לא הכל, אבל חלק נובע גם מגלי חום שמופיעים בלילה ומאירים את האישה מהשינה, ולכן טיפול הורמונלי כן יכול לעזור בנושא של שינה. אוקיי, עכשיו גם שאלות למירי. איך מעלים את החשק המיני? נטשה שואלת. שאלה של שאלת המיליון דולר, היות וכמו שאמרנו, אין תרופת פלא לנושא הזה, אנחנו, מה שכן נעשה בטיפול, זה אנחנו נבדוק מה בכל אופן יכול להיות הגורמים שיכולים לעזור בחשק המיני. אנחנו נשמח מאוד לראות גם את בן הזוג כדי להבין איך אפשר ביחד לגרום לזה שהחשק המיני יהיה, שהסיטואציה המינית, שהאירוע המיני יהיה יותר, יותר נגיש, יותר נעים. זה יהיה טיפול שהוא יהיה טיפול זוגי, זה יהיה טיפול שיגע יותר ביחסים, יבדוק איפה באמת נקודות החולשה של הזוגיות, איפה אפשר לשפר את זה. יש לנו תרגילים היום, תרגילים מאוד טובים שקיבלנו ממאסטרס וג'ונסון, מי שמכיר את הזוג חוקרים האלה שפעלו בשנות ה-50 של המאה הקודמת, ובאמת הוציאו סדרה של תרגילים מצוינים, שאנחנו יודעים שיכולים מאוד לעזור בעלת החשק. אמצעים שהם לא רפואיים, אבל בהחלט יכולים לעזור. או כמו שאמרת, החלפת בן זוג. למשל. בהמשך ככה לדברים, מירי, אולי תעלי את השיקופית של המרפאה לבריאות מינית, שבאמת יש שם את הטלפון למי שמעוניין, שאפשר להתקשר, להשאיר הודעה, ואת תוכלי לחזור אליו לתיאום תור. יש עוד שאלות, מבחינת שימוש בהורמון גברי, כפתרון לבעיית חשק מיני, מעלאת אנרגיה וחיוניות, איך זה משפיע? העליתי את הזה, רואים? ביקשו גם את ענת גוב. גם את ענת גוב, הנה ענת גוב. תגידו לי כשאפשר להמשיך. בסדר? אוקיי. כן, גם את המרפאה, שיהיה בטלפון. מה, עוד פעם, מה הייתה השאלה, לירז? לגבי השאלה על שימוש בהורמון גברי, כפתרון לבעיית חשק מיני, העלאת אנרגיה וחיוניות. אוקיי, אז באמת, ההורמון הטסטוסטרון, שהוא הורמון שנמצא אצל גברים בעצם מגיל ההתבגרות ועד פחות או יותר הרגע שהם עוצמים את העיניים, נמצא גם אצל נשים, אבל בכמות קטנה יותר. ובאמת עלתה שאלה, למה שלא נשתמש בהורמון הזה, שהיום יש בו שימוש דרך אגב גם באמצעות קרם שמורחים על האור, למה בעצם לא להשתמש בזה לנשים? אז אני אגיד שאין מחקרים מרוכי טווח, קודם כל זה לא אושר על ידי ה-FDA, השימוש בטסטוסטרון, וכנראה בגלל שתופעות הלוואי עלולות להיות גבוהות יותר מהרווח. זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה עלול לגרום לשמיכת זקן וכל מיני תופעות גבריות אחרות שאנחנו פחות רוצים אותן, ולכן השימוש ב... יש מספר מרכזים, אני יודעת שהם כן משתמשים בזה, אבל בגדול זה לא עם התוויה לנשים. אוקיי. מישהי שואלת לגבי צמחי מרפא, איך זה יכול להשפיע? על החשק המיני? כן, כפתרון לזה.
בכנות, בכנות, אני לא מכירה מחקרים רפואיים שמצביעים על זה שצמחי מרפא עוזרים, אבל מצד שני אני גם לא פוסלת, כמו שאני יודעת שמגיעים אנשים למרפאה ומספרים על כל מיני כדורי פלא שהם קונים בכל מיני מקומות שזה לא בתי מרקחת, וטוענים שזה עוזר להם. אז אני לא יכולה להגיד על, אני לא יכולה להגיד על שום דבר רע, חוץ מאשר, זה משהו שאנחנו כמחקר לא מכירים, אבל יכול להיות שיש, שנטורופטים או, או מטבלים אלטרנטיביים כן יכולים לדבר על... אני אומרת שגם השאלה רלוונטית לדוקטור ריינס, וגם מבחינת הסימפטומים של גיל המעבר עם טיפול שמתנפים הרבה. אז לגבי טיפולים אלטרנטיביים למיניהם, כולל טיפולים צמחיים, במקרים של סימפטומים קלים, מנופאוזליים, בהחלט כן, כמו הסימידונה, בהחלט כן יש שיפור משמעותי בסימפטומים, אבל סימפטומים קשים, הטיפולים האלטרנטיביים למיניהם והצמחיים פחות יעזרו. הם אולי טיפה ישפרו, אבל הם לא יעזרו ויפתרו את הבעיה. שאלה נוספת, האם מומלץ לטפל בגלי חום שמופיעים רק בלילה? אם זה מפריע לאיכות החיים, התשובה היא כן. אוקיי, נראה לי שכיסינו את כל השאלות. אם יש עוד שאלה שלא נרשמה ומי שרוצה לשאול, אז זה הזמן. לשינה יש טיפול שהוא לא בכדורים שאלו פה, אז יש טיפול בסירופ, מלטונין. ויש גם טיפולים של כמו ב-CBT ומיינדפולנס שאמרתי מקודם שיכולים לעזור להרבה דברים, גם לחרדה וגם לשינה, במיוחד כשיש קשר ידוע בין חרדה לבין הפרעות שינה. כמעט. אז תודה רבה לכולם. אנחנו מאוד מקוות שנהנתם. לגבי הרצאה מוקלטת, אנחנו נעלה את זה באתר אינטרנט של המרכז הרפואי לליפה, אז תוכלו להיכנס, לראות שם גם את המצגות, ולעבור על זה גם שוב בזמנכם הפנוי. אז תודה רבה, ושיהיה ערב מקסים לכולם. תודה רבה. תודה רבה. ערב טוב. תודה רבה. תודה.